אולייט, אז היום אנחנו ממשיכים ובעצם מתחילים עבודה על עניין התה שלנו, סבירת התה. ככה ריכזתי לנו כבר בתוך הקובץ אילוסטרייטור כל מיני השראות, ככה אני אוהב לעבוד שיש לי ממש מול העיניים בתוך הקובץ, כל מיני ככה לוחות, בין אם זה לוח השראה ובין אם זה, עוד מעט תראו מה שהכנתי לנו היום, שהכל ככה יהיה לנו ויזואלית מול העיניים. בתוך הקובץ זה עוזר, במקום ככה לזגזג בין ההשראות באינטרנט לתוך העיצוב שלנו. אז, יש לנו פה את ההשראות שדיברנו עליהן אתמול, עם הלוגויים של חלקם, ובעצם, כמו שאמרתי אתמול, אני אגדיר לנו פה איזושהי מסגרת לפרויקט. אז על זה אנחנו נדבר היום קצת, וכמובן, נתקדם קצת לדבר אפילו על לוגוטייפ ופונטים וכאלה. אז, בעצם, כשאנחנו ניגשים עכשיו, קיבלנו איזשהו בריף בלימודים, ואנחנו רוצים עכשיו להתחיל להתקדם איתו, אנחנו צריכים כמובן איזשהם גבולות ואיזשהם, קבל החלטות, מה שנקרא, לגבי המותג שלנו. אז לצורך העניין, אחרי שהבנו שאנחנו מדברים על מותג של תה, אנחנו צריכים להיסגר על כמה דברים. קודם כל, על מה אנחנו מוכרים פה, מה זה, איזה תה, איזה סוגים אולי, אולי יש פה איזשהו קונספט מיוחד ומעניין, ספציפית בחברה הזאת. זה מה שאתם תעשו ברוב הפעמים, שאתם ככה תפתרו איזשהו בריף בלימודים, אם תרצו להביא איזשהו משהו מיוחד וככה מעניין. זה יכול להיות, לצורך העניין, תה שהוא רק על בסיס פרחים. חברת תה שמוכרת רק תה של פרחים, או כל רעיון אחר. במקרה שלנו תרשו לי טיפה להיות יותר טכני, אוקיי? אנחנו פחות נפתח פה איזשהו קונספט, אלא יותר נתמקד בפן הטכני וביצועי של הדברים, בשביל זה אנחנו פה. אז, בעצם כמה דברים שהגדרתי לנו. אנחנו הולכים למכור שלושה סוגי תה, כי אנחנו רוצים פה איזושהי סדרתיות. אז יהיה לנו פה תה יסמין, קמומיל ונאנה. וכבר הבאתי לנו פה בעצם תמונות מהאינטרנט של צמחים עצמן. ואותם צמחים באמת כבר השתדלתי להביא תמונות שאני אוכל לעבוד איתם, אוקיי? מה הכוונה? בהמשך שאנחנו ניצור כל מיני אלמנטים ויזואליים, אני ארצה לעבוד עם איזשהו רפרנס, נכון? אז כבר כשאני בשלב הזה שאני מתחיל להביא דברים לתוך הקובץ שלי, אני בוחר דברים שהם באמת יעזרו לי ויזואלית. לדוגמה, התמונה הזאת של הפרח יסמין. אז כבר הוא נראה לי בצורה שהוא מוצג ובדרך שבה הוא ככה, בזווית אפילו, זה משהו שאני יכול לעבוד איתו, ואני כבר רואה את זה הופך להיות איזשהו איור שהולך להיות על האריזה. אז לשם אני מכוון כל מיני תמונות, קמומיל, נאנה, תחיל להסתכל זאת על הצורניות של הדברים, לחקור אותה. יפה. אז אלה בעצם הסוגים שאנחנו נמכור. חשבתי על איזשהו שם נחמד, טי גרדן, למותג. וגם שפה, אנחנו צריכים להיסגר על שימוש בשפה. יכול להיות שכל הפרויקט יהיה בעברית, אבל אני דווקא אשמח שהפרויקט יהיה באנגלית. וזהו. יפה. אז, ברגע שיש לנו כאן את הדברים מול הפנים, מול העיניים, מה שנקרא, אנחנו יכולים בעצם להיות, אנחנו מול עצמנו יכולים להיות סגורים על מה קורה בפרויקט, מה מסגרת הפרויקט. יפה. אז, דבר הבא שהייתי שמח שנדבר עליו קצת, זה פונטים. אנחנו תמיד נתחיל, כמובן, בגלל שאנחנו מדברים פה על מיתוג, אנחנו לא נכנסים פה לאיזשהו תהליך עמוק של מיתוג, אבל בכל זאת, אנחנו צריכים ליצור פה איזושהי זהות למותג הזה. וזהות, הרבה פעמים, מתבטאת בלוגו. צריכה להתבטא בלוגו. אנחנו כרגע נתחיל מאיזשהו לוגו טייפ. אני מביא לנו פה את גוגל פונטס. ובואו נתחיל קצת להסתכל ונעבור ביחד איזשהו תהליך. יכולתי גם לבחור איזשהו פונט ספציפי ולהגיד, הנה, איתו אנחנו עובדים, אבל דווקא חשוב לי להראות לכם איזשהו תהליך, נראה לי יהיה לכם נחמד גם, מבחינת הלמידה.
אז בעצם מה שעשיתי, ניגשתי לגוגל פונטס, אוקיי? בוא נעשה את זה שוב. ככה האתר עולה, ובעצם מה שאני רוצה לעשות זה דבר נורא פשוט. יש לנו פה, בחלק העליון, אפשרות לרשום. אז אני ארשום tea garden, אוקיי? בעצם השם של המותג. וככה אני בכל אופן עובד כשאני מחפש השראות לפונטים ורוצה למצוא איזשהו פונט שיבטא את האופי של המותג שלי. עוד לא דיברנו כל כך על האופי, אבל זה יבוא תוך כדי. אני חושב שאנחנו נרצה לעשות משהו שאולי יותר ככה, אני מסתכל פה על מה שקורה כאן, יש פה דברים שהם אולי יותר רשמיים ורציניים, כמו הדוגמה הזאת. משהו שיותר ככה קליל ונחמד, אני יותר מחבר לעיצוב הזה, לסגנון הזה. גם זה קליל ונחמד. אז אני חושב שהאופי של המותג שלנו יהיה באזורים האלה. וככה גם מתוך קצת מחקר והסתכלות על הפונטים ועל לוגויים, נכון, של חברות, יכול גם קצת לראות מה עשו במקומות אחרים. אבל אנחנו לא חייבים לעשות מה שעשו לפנינו, אפשר גם לחדש, זה בסדר. אוקיי, אז חזרה לפונטים. בעצם רשמתי פה למעלה, tea garden, ואז בעצם כל, בעצם, כמו שראיתם, כל הטקסטים מתחלפים בשם הזה, ואני יכול להתחיל לעבוד פה עם הפילטור בקטגוריות. אז יש לנו פונטים שהם סריפים, סאנס סריפים, דיספליי, הנדרייטינג, כתב יד, מונוספייס, ובעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה אולי לעבור ככה, קטגוריה קטגוריה, אני אחבר רגע את כל האחרים, שיהיה רק עם הסריף. ואז אני בעצם יכול קצת לבודד אולי, לא להיות באיזושהי הצפה של מלא סגנונות, אלא כל פעם לבודד איזשהו סגנון אחד ולראות מה התחושה שזה נותן לי, ואם הדברים פה מתאימים. אז אם הפונט גם קטן לכם, אפשר להגדיל אותו פה. ככה למשוך ימינה ולהסתכל. אחלה. אז בעצם, כשאני עכשיו עובר לפונטים, אני מתחיל לקבל איזושהי תחושה לגבי הפונטים האלה. פונטים שהם סריפים, נכון? שיש להם את הסריפים ככה שהם מלווים את האותיות. בעיניי זה משהו שכן יכול להתקשר לעולמות של תה. זה כן משהו שמשדר פה איזשהו משהו שהוא באמת מתקשר לעולמות של טבע וצמחים, כל הסריפים האלה. תראו לדוגמה פה, בפלייפר, אני אפתח את זה בטאב חדש. תראו לדוגמה את המשחק פה של הסריף כאן, ב-R וב-A, זה יכול ממש לתת לנו פה איזשהו דימוי צורני לצמח, משהו שנראה יותר אורגני, נכון? במהות שלו. אז זה גם משהו שאני מסתכל עליו, וזה בעיקר בוא נגיד בתחושה בשלב הזה. אז אני יכול לפתוח פה בטאב חדש את פלייפר, דיספליי, ואולי עוד כמה פונטים שיכולים להיות מעניינים. בואו נראה. מה שעובר ככה ומסתכל, פונט כזה פחות נראה לי מתאים, גם זה פחות מתאים. זה נראה מעניין. ובעצם זה התהליך שאני עושה, אני עובר וככה מנסה לחשוב אם הפונט משדר משהו שמדבר אליי, שמדבר לאווירה שאני מכוון אליה. זה גם נראה נחמד, משהו פה, הפונט הזה. תמיד אני יכול להיכנס, להגדיל, לבדוק אם הדברים באמת מתאימים לי או שרק נדמה לי. כן, יש פה משהו שנראה נחמד. שוב פעם ב-R, ב-A. יש פה משהו. אז אני משאיר את זה כאופציות. דבר הבא, אני עובר מסריף, בואו נעבור רגע לסאנס סריף לצורך העניין. ובעצם פה אני רואה פונטים שהם יותר מן הסתם גיאומטרים כאלה, או יותר ככה מהודקים, בלי הסריפים. וזה לפי דעתי פחות מה שאני מכוון אליו, זה נראה לי קצת פחות הווייב שאני מחפש, זה נראה לי יותר טכנולוגי, יותר פיין כזה. אני יותר רוצה משהו יותר חופשי, יותר זורם.
בואו נעבור לדיספליי, ככה ממש בזריזות, אני אעשה לכם את זה כדי שזה יהיה פחות, שהסרטון לא יארוך, אלא שתראו קצת את התהליך. פה יש דברים ככה מעניינים, בקטגוריה של הדיספליי. יש פה דברים כאלה, שאני לא בטוח כמה שזה קשור, אבל יש פה איזשהו משהו בכתב המחובר הזה והעגול. יש פה דברים שהם בכלל בעיניי לא קשורים, יותר הרבה יותר טכנולוגיים. כל מיני פונטים נחמדים, יש כאלה שהם בכלל לא קשורים, אבל בואו נראה, אולי נמצא כאן איזשהו משהו מעניין. לא, מה שאני רואה כאן כרגע. אוקיי. Handwriting, כתב יד. פה יכול להיות משהו, אולי. משהו ששדר, משהו שהוא טיפה יותר אורגני כזה, טיפה יותר כתב יד כזה באמת. זה נראה מעניין, אני חייב להגיד. אבל משהו פה בער לא נראה לי ברור. אפשר לשמור אותו ככה בטאב חדש. זה גם נראה מעניין. אבל גם אני אשמח לפונטים שאולי יש להם גם כמה משקלים, כי יכול להיות שהמשקל הזה טיפה עבה מדי, או דק מדי, בסוף העניין. אז יכול להסתכל פה על מספר של המשקלים, ספציפית פה בקטגוריה של ההנדרייטינג, יכול להיות שלא נמצא הרבה. טיפה נראה מוגזם מדי, הפונט הזה. יפה, זה נראה נחמד. זה נראה מעניין גם. יכול לפתוח אותו גם, יש פה משחק מעניין. וזהו בגדול, ככה אני בעצם עובר ועושה איזשהו תהליך בבחירה של הפונטים. אחרי זה אני פשוט עובר על הפונטים שהבאתי, שפתחתי בטאב חדש, ואני מוריד אותם, ומביא אותם לתוכנה. נכון? אני יכול להוריד download family, להתקין אותם על המחשב, ממליץ לכם גם לעבוד באיזשהו סדר בתוך התגיעות שלכם. אז יש לנו את הקובץ, זה התקיעה של הפרויקט, יש לנו את הקובץ, אנחנו עובדים פה בגרסאות, כל פעם שאנחנו נשמור אנחנו נעלה בגרסה, 0.2, 0.3, תמונות של פרחים וכאלה, או כל דבר אחר בתוך תקיעת images, fonts, אז גם פה כל הפונטים, איזשהו פונט שהתקנתי מקודם, וכמו שאמרתי, אחרי שהורדנו והתקנו את הפונטים, אנחנו יכולים להתחיל לשחק איתם בתוכנה. אז כבר הכנתי לנו פה מראש כל מיני פונטים, אנחנו תמיד יכולים להסתכל פה, כשאנחנו מסמנים את התיבת טקסט, לראות מי זה הפונט הזה. וככה בעצם להתחיל לצמצם כל מיני, לצמצם את האפשרויות שלנו, כל מיני פונטים שנראים לנו מתאימים, לכיוון משהו שבאמת אנחנו הולכים עליו. אז זה בגדול התהליך. בשלב הבא אנחנו, אני כבר התקבע פה איזשהו פונט, ונראה טיפה עבודה על, אולי טיפה תעמוד בפונט, עד לאיזשהו לוגוטייפ סופי. ואז נתקדם לנו לכיוון איורים וכאלה, וכבר נתחיל להרגיש את המיתוג נבנה. אז זהו להיום.